רק קילומטרים ספורים הפרידו בין ערים ענקיות מלאי חיים ומחוזות ענק בלב אירופה למחנות מוות נוראיים שנמחקו כמעט לחלוטין מהזיכרון הציבורי. הם לא ידועים כמו אושוויץ או טרבלינקה, אך נרצחו בהם כמעט 1,000,000 בני אדם והתרחשו בהם זוועות בלתי נתפסות. בלז'ץ, חלמנו, ינובסקה ושטוטהוף אלה שמות שאולי לא שמעתם בעבר, אך הם היו חלק בלתי נפרד ממכונת ההשמדה הנאצית שפעלה כל העת על מנת להשמיד בצורה שיטתית ומהירה את היהודים. במחנות המוות האלה, בתוך חודשים ספורים, הושמדו ועונו באכזריות בלתי נתפסת מאות אלפי אנשים, יהודים, צוענים, שבויי מלחמה ואסירים פוליטיים. שלום לכם, אתם מאזינים לאבני זיכרון, פודקאסט שמספר את סיפורה של שואת היהודים. אני טל אדיב. בפרקים הקרובים ננסה לשפוך אור על המקומות האלה ולנסות להבין אפילו במעט את סדרי הגודל העצומים של מפעל ההשמדה של הרייך השלישי. בסדרה הקרובה נעבור על 4 מחנות ההשמדה שפחות מוכרים לנו ונלמד את סיפורם. ננסה לגלות טפח מהתקופה האפלה הזו ונשמיע את קולם של הקורבנות שכמעט ונמחקו מן ההיסטוריה. הפרק הבא הוא חלק שני מתוך 2 פרקים, והתוכן בו מבוסס על הפרק הקודם. אם לא האזנתם לפרק הקודם, אנו ממליצים לחזור אליו קודם ואז להקשיב לפרק הבא. מחנה ההשמדה חלמנו. שיטת הפעולה בחלמנו הייתה כזו. בשלב הראשון של המחנה, כאמור לא הייתה גישה ישירה של מסילות רכבת. משלוחים שהובילו לשם כ1,000 יהודים במשלוח הובלו במשאיות והובאו לתחנת הרכבת של קולו. שם הם ננעלו בכנסייה שבמרכז העיירה קולו עד שנמצאו משאיות זמינות להובלת האנשים במשאיות. למחרת נאלצו להמתין במקום שמול הכנסייה ומשם הובלו אל הוולדלגר בקבוצות של בעיקר כ150. אחרי תלונות של רשויות גרמניות על כליאת היהודים במרכז העיירה שונה הנוהל. מאותה תקופה ואילך נלקחו היהודים לתחנת הרכבת בקולו, שם הועמסו על רכבת נוספת שהובילה אותם 6 קילומטר לכפר פוביירצ'ה. שם עצרה הרכבת והקורבנות נצטוו לצעוד כ1.5 דרך יער, שם ננעלו בתחנת קמח ללילה האחרון שלהם תחת ההבטחה של משמר התחנה. למחרת בבוקר הם הובלו על ידי קומנדו תובלה למחנה הארמון. במחנה היהודים הובלו לחצר האחוזה. שם היה שלט גדול, בית מרחץ. במקום חיכו להם אנשי אס-אס, לבושים במעילים לבנים, הם מתחזים לרופאים. לצידם עמד מתורגמן, אסיר לשעבר מכלא הגסטאפו בפוזנן. בתחילה התנהגו אליהם בנימוס יוצא דופן. גרמני מבוגר כבן 60 עזר לאמהות להוריד את ילדיהן מהמשאית. הוא החזיק את התינוקות כדי להקל על האמהות לרדת וסייע לקשישים להגיע אל הטירה. במבנה הטירה ישב מפקד המחנה חבוש בכובע נוצה, לבוש אלגנטי, מגפיים גבוהים ומעשן מקטרת. במתק שפתיים הוא הסביר לכל מי שרצה לשמוע על העבודה שמחכה להם ביישוב החדש שממתין להם. לפני כן הם צריכים לעבור מקלחת, והבגדים תהליך חיטוי מיוחד בקיטור. תהליך שהורס את כל השטרות המוטמנים בבגדים, ולכן חייב למסור אותם לשמירה בטוחה. השילוט לחדר הרחצה הוביל לקומה התחתונה, שם היה גם חדר רופא ושלטים מזויפים נוספים. הם התפשטו בחדר המיועד נשים וגברים יחד, ומסרו את חפצי הערך שלהם שנאספו בכבדה. לא פעם צוות הטירה רשם כביכול את שם המוסר ואת הפריט על מנת לתחזק את אחיזת העיניים. הסחורה הועברה לגרמניה או שנמכרה לגרמנים שחיו במקום. בספטמבר 1944 למשל, נשלחו מחלמנו להנהלת גטו לודג' 775 שעוני יד ו550 שעוני כיס. בגדים רבים היו מוכתמים בלכלוך ודם. על חלק מפרטי הלבוש עדיין היה טלאי צהוב. אנשים רבים בגרמניה ודאי היו מודעים לגורל היהודים. בינתיים במחנה, כשהם לבושים רק בתחתוניהם, בעוד לנשים הותר לשמור על כותונותיהן, הובלו הקורבנות כ40 איש לסוף המסדרון. שם חיכתה להם רמפה שהובילה אל תוך מסעיות הגז. במסעיות מסוימות היה ניתן להכניס גם 70 איש בפעם אחת. קורט מוביוס, שהיה אחד מחברי זונדר קומנדו לנגה, תיאר את התהליך.
בקיר האורך של המעבר הייתה דלת שהובילה למרתף ועליה שלט למרחץ. המעבר הוביל לסוף המסדרון שבקצה שלו עמדה מכונית גז עם דלתות פתוחות. השיפוע היה מגודר ואטום משני הצדדים עד לדלתות מכונית הגז. לרוב הלכו היהודים שקטים וממושמעים אל המשאית. אלה שהיססו ספגו מכות רצח מהפולנים. הם נדחסו פנימה באכזריות על ידי הפולנים, אז הדלתות נסגרו וננעלו מבחוץ. צינור הפליטה של המנוע חובר לתא המטען של המשאית, וגז רעיל החל לזרום אל תוך תא המשאית. בתוך דקות ספורות נשמעו זעקות, דפיקות בדלת וחבטות, אך לאחר כ10 דקות הסתרר שקט, סימן לכך שכולם נספו. איש אס-אס ומתנדב פולני ניתק את צינור הפליטה, והנהג נסע למחנה היער, שם גופות הקורבנות נפרקו על ידי אנשי הזונדר קומנדו היהודי ונקברו או נשרפו. שלמק ביילר, אחד מיחידי ניצולי קומנדו היער, העיד לארכיון עונג שבת. שני גרמנים בלבוש אזרחי ביצעו חיפוש יסודי כדי לבדוק אם החביאו משהו. אם ראו שרשרת על הצוואר, קרעו אותה. הם תלשו טבעות מהאצבעות ושלפו שיני זהב מהפיות. הם בדקו אפילו את איברי המין. כל הבדיקה נעשתה בצורה ברוטלית במיוחד. יהודים שנפרקו מהמשאית ועדיין היו בין החיים נורו במהירות על ידי אנשי האס-אס והז'נדרמים. תהליך זה נמשך כשעה עד שעה וחצי לכל קבוצה, כאשר כל שלבי ההשמדה תוכננו להתנהל בשקט וללא בעלה כדי למנוע חשד. בין הקורבנות נמנו גם 15,000 יהודים מגרמניה, אוסטריה, צ'כוסלובקיה ולוקסמבורג, כ5,000 צוענים וכמה מאות פולנים ומספר לא ידוע של שבויי מלחמה סובייטים, וכן 88 ילדים צ'כים מהכפר לידיצה. במהלך המלחמה נעשה שימוש בשני סוגי משאיות גז, דגמים קטנים שיכלו להכיל כ50 קורבנות, מדגמי דיימונד, אופל, בליץ ורנו, ודגמים גדולים יותר מדגם סאואר שיכלו להרוג כ70 קורבנות בפעם אחת. מכונית הגז הייתה משאית עם ארגז אטום מצופה פח, שבתוכו הונחה ספחת עץ. המשאיות נראו כמו רכבי הובלת רהיטים, והיו בעלות תא אטום לאוויר עם דלתות כפולות. דרך צינור נשלף ניתן היה להזרים את גז הפליטה לחלל הפנימי. בתוך התא הותקנה מנורה המופעלת על ידי הנהג. בתא הנהג היה חלון מיוחד שממנו ניתן לבדוק מה מצב המטען. את ההתאמות למשאית ביצעו ככל הנראה אסירים יהודים שעבדו בכפייה בסדנת התיקונים של הארי ונטריט. ונטריט היה קצין אס-אס ששימש כראש בית המלאכה של משטרת פשע ברייך. הוא היה מעורב בהתאמות הטכניות של משאיות הגז ששימשו את המשטר הנאצי. ב7 באפריל 1943 פוצץ האס-אס את בית האחוזה ואת שני הכבשנים. באותו יום הגיע למחנה משלוח בלתי צפוי אחרון. יהודים שחלו בטיפוס וחשש להידבקות הורו להם הגרמנים לעלות לקומה הראשונה של בניין הארמון. דינמיט הונח במרתף והמבנה פוצץ יחד עם היהודים שבו. באפריל 1944, לקראת חיסולו המתוכנן של גטו לודג', חידשו הנאצים את פעילות המחנה. הם בנו 2 צריפים, שם לראשונה נבנו גם תנורי משרפות. 2 בורות שריפה פתוחים נחפרו על ידי אסירים יהודים במרחק מה. הקורבנות נלקחו תחילה לכנסייה שבמתחם, שם נאלצו להעביר את הלילה במידת הצורך, ולהשאיר את חבילותיהם בדרך לאזור הקבלה. משם הוסעו אל תוך היער. שם מצאו 2 צריפים מגודרים ששימשו לפשיטת הבגדים לפני המקלחת. שם הקורבנות התפשטו ומסרו את חפצי הערך שלהם. אנשי האס-אס והמשטרה הבטחו את הקורבנות והסבירו שהם נוסעים לעבודה בגרמניה, ושעליהם לעבור חיטוי בטרם נסיעתם, בקבוצות של בין 90 ל-70 נפש. גם בתצורה הזו, אשליית ההתיישבות מחדש הייתה קריטית לשיתוף הפעולה של היהודים. על הצריפים ניתלו שלטים שמדמים מחנה אמיתי, צריף מספר כך וכך, חדר האמבטיה וכו'. כאשר הקורבנות התפשטו, הם עברו דרך דלת שעליה נכתב צום בת, לחדרי המקלחת. מאחורי הדלת היה מסדרון באורך של כ-20 מטרים, וברוחב של 1.5 מטר, מוקף בלוחות עץ שהתעכל בחדות בסופו והוביל לרמפה. משם הועלו היהודים למשאיות הגז שחיכו להם. העיכול הזה, שיושם גם במחנה ההשמדה סוביבור, הוא שדרוג משמעותי לצינור המקורי במחנה ההשמדה בלג'ץ, שנקרא דשלוס, תא הנעילה, שהיה ישר במבנהו. המעבר, כאמור, הוביל אותם אל שיפוע שלידו עמדה משאית הגז. המשאית ננעלה, צינור הפליטה חובר, והמטען נשלח למשרפות. גודל משרפה
היה כ10 על 5 מטרים שנבנו שם בשלב השני של המחנה. כדי לזרז את חיסול גטו לודג' הפסיקו הנאצים את המשלוחים לחלמנו והעבירו את תושבי הגטו לאושוויץ, שם קצב ההמתה בגזים היה גדול פי 10. עם התקדמות הצבא האדום, גם במחנה הזה חזר זונדרקומנדו 1005, ליחידה האחראית על טשטוש עכבות רצח העם, לחלמנו להעלים את הראיות לפשעי המלחמה שביצעו. לכן הורו הגרמנים לאסירים היהודים לחפור מחדש את כל הקברים ולהעלות את הגופות באש בבורות שרפה פתוחים. העצמות הוסקו באמצעות פטישי בטון שהובאו במיוחד מגרמניה, והאפר רובב עמהם. מדי לילה נרזו האפר והשברים בשקים שהוכנו מסמיכות והוסעו לנהר ורטה או נר שהיו קרובים, שם הושלחו למים מגשר או מסירת מסע שטוחה. עדות אייכמן במשפטו בירושלים. חדר, אם אני זוכר בדיוק, אולי גדול פי 5 מזה שכאן. היו בו יהודים שנצטוו להתפשט, ואז נסע טנדר שהיה אטום לחלוטין. בחזית של החדר הדלתות נפתחו, והטנדר נסע עד למעין רמפה. לשם היהודים נאלצו להיכנס, ואז הטנדר נסגר ונסע. אני לא יודע בדיוק כמה אנשים החזיק הטנדר, אפילו לא הצלחתי לצפות בזה. לא בדקתי את זה כל הזמן, לא יכולתי לעשות את זה, לא יכולתי, היה לי מספיק מזה. ושם ראיתי את המראה הנורא ביותר שראיתי בכל חיי עד אז. הטנדר נסע אל בור ארוך, הדלתות נפתחו וגופות נזרקו החוצה. הגפיים היו כל כך גמישות, כאילו הן עדיין בחיים. הם הושלחו לבור. אני עדיין רואה שם אזרח שולב שיניים בצפת, ואז נמאס לי. אני רק זוכר שרופא שם בחלוק לבן אמר לי להסתכל דרך חור ההצצה כשהם בוון. סירבתי, לא יכולתי לומר מילה נוספת. הייתי חייב לעזוב. אחר כך הגעתי לברלין ודיווחתי לגרופנפירר מולר. אמרתי לו בדיוק כמו עכשיו, לא יכולתי להגיד לו יותר. נורא, אני אומר. התופת הזאת לא יכולה להיות. זהו, אני לא יכול לעשות את זה. ולטר פילר, איש אס-אס שנתפס ונידון למוות, העיד. בימים האחרונים הכלא נשאר בחצר הארמון בחלמנו עם 40 פועלים יהודיים. בתחילה נפתח התא התחתון כדי לראות באותם 20-25 יהודים מול בניין הכלא. כל כמה דקות הוביל לנץ 5 יהודים החוצה בכל פעם, ואז בוטמן, לנץ ואני הרגנו אותם בירייה בחלק האחורי של הראש. בסוף פברואר 1942, מזכיר המועצה הפולנית המקומית בצ'למנו, סטניסלב קשינסקי, נעצר אחרי שניסה להסב תשומת לב ציבורית לזוועות שהתרחשו במחנה. הודעתו הסודית יורתה על ידי האס-אס, והוא נחקר והוצא להורג לאחר כמה ימים ליד כנסייה יחד עם אשתו. באוגוסט 1991 הוקמה באתר אנדרטה לזכרו של קשינסקי. שמעון סרברניק נולד בעיר לודג' בפולין כבן יחיד להוריו. בהיותו כבן 10 פרצה מלחמת העולם השנייה, וסרברניק הוא עבר עם משפחתו להתגורר בגטו לודג'. כשהיה סרברניק בן 13, בקיץ 1943 צעד יחד עם אביו דוד ברחוב בגטו לודג' בדרכם לבית הכנסת, כשלפתע חייל גרמני ירה באביו למוות. חודשים ספורים לאחר מכן, בחורף 43, נתפס סרברניק ברחובות הגטו ונשלח למחנה השמדה חלמנו, מבלי שניתנה לו אפשרות אפילו להודיע לאמו לאה על גורלו. לאחר הגעתו צורף ליחידת עובדי כפייה. רגליו נכבלו באזיקים עם שרשרת באורך של כ-40 סנטימטרים, אשר נותר עליו במשך כל תקופת שהותו במחנה כדי למנוע את בריחתו. בחודשים הראשונים השתתף בבניית הקרמטוריום, ולאחר שהחלו להגיע למחנה משלוחים גבוהים של יהודי לודג' הוטל עליו לקבור את גופות הקורבנות ולעקור את הזהב משיניהם. במהלך מיון חפצי הנרצחים גילה מסמכים של אמו, כך נודע לו כי נרצחה שם. בלילה שבין ה-17 ל-18 בינואר 1945, ערב סגירתו הסופית של המחנה, כשהרוסים במרחק קילומטרים ספורים, מחליטים הגרמנים לחסל את קומנדו העבודה. באסם יושבים 47 אסירים, בעלי מלאכה ואנשי קומנדו. איש האס-אס לנץ דורש מ5 אסירים לצאת וללכת אליו. הוא דורש מהחמישייה לשכב על הבטן עם הפנים לקרקע. בחמישייה הזו נמצא גם שמעון סרברניק, אחד משלושת ניצולי חלמנו. סרברניק שוכב שלישי.
מתוך עדותו של שמעון סרברניק במשפט אייכמן. בחורף, זה היה ב-45 בינואר, פתחו את הדלת, מייסטר לנץ אמר 5 Mann raus, 5 אנשים החוצה. אז אני תמיד רצתי, הייתי הכי צעיר, אז רצתי, אז לא לבשתי מכנסיים, הלכתי רק בתחתונים בגופייה, יצאתי החוצה, אז אני יצאתי ללמוד בחור מצ'כיה, הוא היה רופא, הוא תקף קיבל איזה זעזוע, הוא התחיל לשיר והתחיל לרקוד, אז המייסטר לנץ שאל את הנס בוטמן איפה להשכיב אותנו, אז בוטמן אמר קצת הלאה, אז הוא אמר לנו שנשכב, אז שכבנו 5 ראשונים, שכבנו ככה עם הגב למעלה, שמעתי את הירייה הראשונה, אז התחלתי להסתובב ככה עם הראש, והשנייה פתאום בשלישית קיבלתי כדור. איפה הוא פגע בך הכדור? יש סימן? כן. תראה לבית המשפט. ואני שכבתי, אז כל פעם הוא עבר ושמע מישהו ככה, הוא הלך עם האוזן למטה ושמע עם מישהו עוד מתננה, היו כאלו שעשו כל מיני תנועות, עשו להוציא את האקדח וירה בשני, אבל אני אחרי כמה רגעים קיבלתי את ההכרה, ושראיתי ככה שהוא בא, אז אני הפסקתי לנשום, לא נשמתי, שכבתי. יצאה החמישית השנייה, ירו בהם, והשלישית ירו בהם, אז היה עומד אצלנו חייל אחד שמר על המתים, אם מישהו עוד היה חי או רוצה לברוח, אז הוא היה יורה בו, אז אני ברחתי וישבתי ונכנסתי לעורבה של איזה גוי שם, וישבתי שם עד השחרור. עדותו של מיכאל פודחלבניק. למחרת היום הייתי אף אני בין היוצאים ליער. בצאתי הבחנתי באוטומובילים גדולים שעמדו בקצה החצר ואחוריהם כלפי הארמון. דלתות המשאית היו פתוחות. הכניסו אותנו 30 פועלים לתוך 2 אוטומובילים והסיענו אל היער שמאחורי חלמנו. כ-30 אנשי אס שמרו עלינו. ביער היה קבר אחים גדול ליהודים המאומתים. נצטווינו לחפור ולהאריך את הבור, ולשם כך נתנו לנו מקושים ועטים. 8 בבוקר בקירוב הגיע האוטומוביל הראשון מחלמנו. בהיפתח הדלתות פרץ עשן כהה. נאסר עלינו אותה שעה להתקרב אל משאית הגז, אף לא להביט לעבר הדלתות הנפתחות. אולם שמתי לב כי עם פתיחת דלתות המשאית הסתלקו הגרמנים מהר מן המשאית. קשה לי לקבוע את טבעם של הגזים שפרצו מתוך אוטומוביל הגז. עמדנו במרחק די ניכר והריחות לא הגיעו לאפנו. כעבור 3-4 דקות עלו אל המכונית 3 יהודים והשליחו מתוכה את הגוויות. בתוך משאית הגז היו המומתים מוטלים זה על גבי זה בערבוביה ומילאו כחצי מחלל המשאית. חלק מהם החזיקו בזרועותיהם את הנפשות היקרות להם. היו גם כמה שעדיין הייתה בהם רוח חיים. אנשי האס-אס קירבו את קיצם ביריות אקדח. לאחר הוצאת כל הגוויות חזרה משאית הגז לעבר חלמנו. 2 היהודים הגישו את הגוויות ל2 האוקראינים שבחנו בדקדקנות את גופות הנרצחים. עקרו את שיני הזהב מפיות הנרצחים, הסירו טבעות ושעונים וכדומה. את התכשיטים וחפצי הערך שמו במזוודה. אנשי האס-אס השגיחו היטב על עבודת האוקראינים. לאחר החיפוש הניחו את הגופות בבור שכבה על גבי שכבה. במשך היום נקברו בבור כ1,000 איש. באוטומוביל שבו הרעילו את האנשים היה מקום ל80-90 איש. יום אחד, זה היה ביום שלישי, הביאו משלוח שלישי לשטח היער. בין הגוויות שהוצאו מהמכונית ראיתי את אשתי ו2 ילדיי, ילד בן 7 וילדה בת 5. שכבתי ליד גוויית אשתי וביקשתי שיראו בי. אחד מאנשי האס-אס ניגש אליי ואמר, ברנש זה עוד יכול לעבוד היטב, והקע אותי 3 פעמים בעלה והכריחני להמשיך בעבודה. 10 ימים עבדתי בחלמנו, במחנה היער, כל יום ואותו סדר
של הכחדת יהודים. עדותו של שלמה ויינר, או בשמו הבדוי יעקב גרואנובסקי, היא אחת העדויות החשובות ביותר שיש על מחנה חלמנו. ויינר נולד בכפר ליד העיירה קולו. בשנת 1940 הקימו הנאצים גטו באיזביצה, בו רוכזו כ-1,500 יהודים. ב-12 בינואר 1942 גורש ויינר למחנה ההשמדה חלמנו, והוכרח לעבוד במחנה כחלק מוולד קומנדו, קומנדו היער. יומיים לאחר מכן חוסל הגטו באיזביצה. גם משפחתו של ויינר. ביום שני, 19 בינואר 1942, הצליח להימלט כאשר קפץ ממסעית שהובילה אסירים לתת המחנה ביער ז'וחוב. הוא נמלט לזמוץ'. שם, לבקשת עמנואל רינגבלום, יוזם ארכיון עונג שבת, הוא מתאר את תהליך הרצח לפרטים. הוא מתעד את האירועים שעברו עליו במחנה תחת שם בדוי, גרוז'נובסקי. בהמשך הוא גם מתייצב בפני הרב יעקב שולמן, רב הקהילה היהודית בגרבוב, ומוסר בפניו עדות. ויינר היה אחד מהבודדים שהצליחו להימלט מהמחנה. עם זאת, הוא לא שרד את המלחמה. ימים ספורים לאחר כתיבת מכתב זה, בסביבות ה-10 באפריל 1942, הוא נתפס יחד עם בני משפחתו המורחבת ונשלח למחנה ההשמדה בלז'ץ, יחד עם כ-3,000 יהודים מגטו זמוש. היהודים צעדו מכיכר השוק אל תחנת הרכבת, שם חיכו להם הקרונות שהובילו אותם אל מותם. נביא שני ציטוטים מעדותו של ויינר. יום שבת, 17 בינואר 1942. קברנו 7 משלוחים עמוסים יתר על המידה. סיימנו את העבודה בשעה 5, כאשר לפתע הופיעה מכונית עם הוראה לירות ב-16 גברים. זה היה עונש על בריחתו של אברהם רויס, שברח בליל שישי ב-10 בלילה. נבחרו 16 גברים, הם נדרשו לשכב בקבוצות של 8 עם פניהם למטה על גבי הגופות, ונורו בראשיהם בעזרת מקלעים. יום שני, 19 בינואר 1942. עלינו שוב לאוטובוס בבוקר. נתתי לכל השאר לעלות לפניי, והייתי האחרון לעלות. הז'נדרם ישב מקדימה. ביום הזה לא היו אנשי אס מאחורינו. מימיני היה חלון שאפשר היה לפתוח בקלות. במהלך הנסיעה פתחתי את החלון. כשנכנס אוויר קר וחדש, נבהלתי וסגרתי אותו במהרה. חברי, ובמיוחד מוניק הלדר, עודדו אותי. לאחר שלקחתי החלטה, ביקשתי בשקט מחבריי לקום, כך שהרוח הקרה לא תגיע לז'נדרמים. במהרה הוצאתי את לוח החלון מהמסגרת, דחפתי את רגליי החוצה והסתובבתי. החזקתי בידי את הדלת ולחצתי את רגליי כנגד הצירים. אמרתי לחבריי להחזיר את לוח החלון מיד אחרי שקפצתי. קפצתי מיד. כשנפלתי על האדמה, הדבר היחיד שחשוב היה לי לא לשבור רגל. הסתובבתי לראות אם הם שמו לב למשהו, אך האוטובוס המשיך בדרכו. לא איבדתי זמן, ורצתי במהרה דרך שדות ויערות. אחרי שעה עמדתי לפני חווה של איכר פולני. נכנסתי ובירכתי אותו בשלום לפי הדרך הפולנית. ברוך ישו המשיח. בזמן שהתחממתי, שאלתי בזהירות על המרחק לחלמנו. זה היה רק 3 קילומטרים. גם קיבלתי חתיכת לחם ששמתי בכיס. כשהייתי בדרך לצאת, העיקר שאל אותי אם אני יהודי, דבר ששללתי לחלוטין. שאלתי אותו למה הוא חשד בי, והוא סיפר לי שהם גורסים יהודים בצוענים בחלמנו. נפרדתי ממנו עם ברכה פולנית ויצאתי. באותו יום הגיע ביילר לעיר גרבוב, שם הייתה קהילה יהודית. הם החשיבו אותו כגרמני מכיוון שלא לבש טלאי צהוב. הוא נראה מרושל, הוא הלך אל הרב ששאל אותו מי הוא. ביילר ענה, רבי, אני יהודי מהעולם התחתון. הוא הביט בי כאילו השתגעתי, וביילר המשיך, רבי, אל תחשוב שאני משוגע ואיבדתי את דעתי. אני יהודי מהעולם התחתון. הם הורגים את כל עם ישראל. אני בעצמי קברתי עיר שלמה של יהודים, את הוריי, את אחי ואת כל המשפחה. אני נשארתי לבד כחפץ אבן. ביילר התייפח במהלך השיחה. הרב שאל איפה הם נהרגים, וביילר ענה, רבי, בצ'למנו, הם נגרסים ביער ונקברים בקברי אחים.
הרב המקומי, יעקב שולמן, אף שלח מכתב אזהרה בנושא לכל מנהיגי הקהילות היהודיות בסביבה ואף לגטו לודג'. המכתב נכתב בינואר 42 והגיע לגטו בין החודשים מאי ליוני 1942. לפי עדות דוד גרטלר, סגנו של יושב ראש היודנראט חיים רומקובסקי, המכתב תיאר את הזוועות המתרחשות בחלמנו. יקיריי, לא עניתי על מכתבכם עד עכשיו כי לא ידעתי על הדברים שעברו בשמוע. עכשיו לצערנו הגדול אנחנו יודעים הכל. עד ראייה שבמקרה הצליח להימלט מהגיהנום נפגש איתי כאן בגרבוב. הלב מסרב להאמין שהדברים נכונים, אבל אני עצמי, הרב סילמן, רב קהילת גרבוב, אני במו אוזניי שמעתי אותה מפי השריד היחיד שהצליח להימלט משם, יעקב גרוז'נובסקי. איני יודע אם זה שמו האמיתי, אחד ובודד מכל עשרות אלפים שנרצחים ובוערים פה לידינו. המקום הזה שבו כולם נרצחים נקרא חלמנו, לא רחוק מדביה. והם כולם נקברים ביער ז'וחוב, ליד. האנשים נרצחים באחת משני הדרכים, או על ידי יריות או באמצעות תאי גזים. לאחרונה אלפי צוענים הובאו לשם ממחנה הצוענים בלודג', ובמשך הימים האחרונים הם מביאים אלפי יהודים מלודג' לשם ועושים להם את אותו הדבר. שלחתי כמה מכתבים שיכולתי לכל ראשי הקהילות. מנהיגי לודג', אל תחשבו שכותב לכם איש משוגע, הכל אמת. בורות חפורים מחכים ליהודים המתים בגז ואז מציתים אותם בנפט. הצילו את האנשים, יהודים הם שורפים שם בבורות, זוהי האמת האכזרית והטרגית. אני כל כך עייף מהסבל של עם ישראל שהעת שלי לא יכול לכתוב יותר. ליבי נשבר, אבל אולי הקדוש ברוך הוא ירחם וישמור את אחרוני האנשים של עמנו. עזור לנו, אוי בורא עולם. לאחר כניעת גרמניה הצליח ביבוב לברוח ולהתחבא בגרמניה, אך זוהה על ידי ניצול הגטו ונעצר לאחר מכן בברמן. הוא הוסגר על ידי בעלות הברית ללודג', הוא עמד לדין באפריל 1947 וכעבור שבוע נפסק דינו. ביוני 1947 הוא הוצא להורג בתלייה. כ-160 אנשים שהיו חלק מסגל המחנה הואשמו על ידי החוקרים. לפחות 22 מהם נהרגו במלחמה או בנסיבות אחרות. הרברט לנגה, המפקד הראשון של המחנה, נהרג ב-1945 בסביבות ברלין. סגנו, הרברט אוטו, נהרג ב-6 במאי 45 ליד פראג. שניים מאנשי סגל המחנה שהיו בידי הצבא האדום הוסגרו לפולין, נידונו למוות והוצאו להורג ב-1942 וב-1950. מפקד המחנה השני, בוטמן, נתפס על ידי הצבא הבריטי והתאבד ב-4 באפריל. סגנו, אלברט פלטה, נהרג בסוף 1944. בשנות ה-60, 33 אנשי סגל נוספים אותרו, ו12 מהם הועמדו לדין ב-1965 ונידונו למאסר, כולל גוסטב לפס, שהפעיל את מסעית הגז ונידון ל-15 שנות מאסר. אנשי ה-SS, ולטר פילר, רוברט שולץ ואלברט פלטה, נידונו למוות והוצאו להורג. אוטו קול, חבר ה-SS ששירת בחלמנו, נידון ל-15 שנות מאסר. יוהנס יוסט, איש גיסטאפו שהשתתף ברצח במחנה, נידון ל-13 שנות מאסר. עד שנת 1957 לא נעשה באתר שימור בכלל, ורבים מהשרידים נהרסו, כולל מסעית גז אחת שנשארה שם. ב-1964 הוקמה אנדרטה, אך היא לא ציינה את ייחודיות השואה היהודית. רק בשנות ה-90 הוקם מוזיאון ונבנה קיר זיכרון ליהודים שנרצחו. נערכו גם חפירות שנעזרו בסרטוטים ובצילומי אוויר גרמניים מ-1942, בהם התגלו עצמות אדם וחפצים אישיים. הכניסה לקרחות היער, השנייה והשלישית, עוברת דרך אנדרטה ענקית. אנדרטה שכל העובר דרכה חש את עוצמתה. על חזית האנדרטה כתוב בפולנית, אנחנו זוכרים. בחלק אחר של האנדרטה רואים שורת דמויות הצועדת לקראת מותה. מהאנדרטה מוביל שביל לשטח בורות הקבורה והשריפה, ולמקום בו עמד בעבר הקרמטוריום. הכיתוב על האנדרטה, הזעקה לזיכרון, Cry for Remembrance. קול קורא לעמנו בעתיד. אני מתאר לכם את חיי העם היהודי מנובמבר 1939 עד 1 בדצמבר 1944.
באיזה אופן עינו אותנו. נלקחנו מזקננו עטף, בין העיירות קולו ודאוביה, לקחו אותנו ליער, שם הרעילו אותנו בגז. ירו ושרפו אותנו. אנחנו מבקשים את אחינו בעתיד על הרוצחים הגרמניים שלנו. עדים לעינויים שלנו הם הפולנים שגרים בסביבה כאן. עוד פעם, אנחנו מבקשים לפרסם את הרצח הזה בכל העולם ובכל הוצאת עיתון. כתבו את זה יהודים אחרונים אשר כאן הושמדו. חיינו עד דצמבר 1944 הושמדו חברים. עד כאן להפעם. זכר הקורבנות תלוי בזיכרון שלנו, בסיפורים שאנחנו מספרים ובאתרי ההשמדה שניתן לבקר בהם. העבר אינו רק היסטוריה, הוא אחריות. האחריות לזכור, ללמוד ולהעביר את הסיפור הלאה. אנחנו מזמינים אתכם להמשיך לחקור, להקשיב, לקרוא ולשתף, כי אם נשכח, ההיסטוריה עלולה לחזור. חפשו אותנו באפליקציות הפודקאסטים, אבני זיכרון. תודה שהאזנתם.